מה זה אומר בסוף משכנתה? איך היא נראית? כאילו, כשאתה הולך לבנק עם הזוג, מה הדברים שבסוף הזוג מקבל, מה הוא רואה מולו? אוקיי, זאת שאלה נהדרת. בקצרה. אתם מאזינים ללומדים לדבר על כסף, הפודקאסט שהופך את השפה הפיננסית למובנת יותר. בכל פרק ננסה לפצח יחד מושג חדש ונלמד איך להפוך את הידע הזה לכלים מעשיים בחיי היום-יום שלנו. כל הנאמר בפודקאסט לא מטרות ידע בלבד, ואינו מהווה ייעוץ השקעות או תחליף לייעוץ השקעות שמתאים לכל אדם לפי צרכיו. האזנה נעימה. שלום לכולם, איזה כיף שחזרתם אלינו לפרק נוסף של הפודקאסט לומדים לדבר על כסף. היום אני מארח פה אורח יקר לליבי, כיום הוא גם השותף שלי העסקי, דרור כהן זאדה, כלכלן ויועץ משכנתאות מקצוען. לפני שניתן לו להציג את עצמו, אני אגיד שנאה דורש נאה מקיים. לפני ששיתפנו פעולה, דרור כבר היה יועץ המשכנתאות שלי, אז אני ממליץ מניסיון אישי כלקוח ולא רק כשותף. סיבה מרכזית ללמה כדאי להביא אותו לפה. אז דרור, בוא, תציג את עצמך קצת, ספר על עצמך. בשמחה. קודם כל, ברוכים הבאים לכולם לפודקאסט. כל הכבוד לכם שאתם מאזינים, ואני ממליץ לכם בחום לעקוב אחרי כל הפעילות של סריה, הוא נותן המון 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 ערך. אז קודם כל, שפו על זה. אני קצת אספר על עצמי, ונדבר על מה בעצם אנחנו התכנסנו פה היום, במסגרת הזמנים שלנו. אז כמו שסריה אמר, אני כלכלן ויועץ משכנתאות, זה אומר שאני מתמחה בעולם הבנקאות של הזוגות הצעירים, גם העסקים, למעשה כל מי שצריך כסף מהבנקים, בין אם זה הלוואות, בין אם זה אשראי, וכמובן משכנתאות, שזה בעצם ההלוואה אולי הגדולה והמורכבת שיש בתחום. כאשר המטרה של משכנתה בעצם זה לאפשר לנו רכישה של נכס כלשהו, אם זה דירה, אם זה רכב או לא משנה מה, כנגד בטוחה. זה בעצם הרציונל של הדבר הזה, בסדר? אנחנו לוקחים המון כסף לתקופה ארוכה מאוד, וכדי שהבנק יסכים לקחת את הסיכון הזה, הוא בעצם דורש בטוחה, והוא ממשכן אותה, את אותה בטוחה, את אותו נכס, את אותה דירה, לטובת הבנק, שאם חלילה לא עומדים בהחזרים, אז מקבלים את אותו נכס. הבנק בעצם מפקיע מהלווים. אוקיי, אז בוא ככה נעשה את זה, ישר קפצת למים, אני מת על זה. בוא נראה ככה איך אנחנו מסדרים את זה. בסוף אנחנו צריכים שהאוזן הלא מיומנת תדע להבין בדיוק על מה אנחנו מדברים פה. אז אני טיפה חוזר על מה שאמרת, כשאנחנו מדברים על משכנתה, אנחנו מדברים בעצם על סוג מסוים של הלוואה, נכון? רק שיש לו כל מיני תכונות מיוחדות. נכון, מעבר לעובדה שזה הלוואה שהיא בסכום גדול יותר מאשר הלוואות אחרות בדרך כלל, היא גם לטווח ארוך והיא מיועדת לרכישת דירה. בעיקר, בדרך כלל, כן. אוקיי. נכון להיום לוקחים משכנתה ל-20-30 שנה, אבל מהניסיון שלך כאילו אתה פוגש אנשים שלוקחים לפחות, או שזה בדרך כלל הטווחים שאנשים לוקחים? בדרך כלל, באמת מי שלוקח משכנתה כשהוא קונה דירה, אז התקופה היא באמת ארוכה, זה יכול להיות גם לשנים בודדות, בסדר? זה יכול להיות גם לתקופה קצרה יותר. כאשר מה שבאמת משנה מבחינת המשכנתה, לא משכנתה, בסדר? זה האם ההלוואה היא מספיק גדולה, ומספיק נקרא לזה משמעותית, שהבנק ידרוש נכס למשכון. משכון זה, עוד פעם אני חוזר, מה זה בעצם משכון? זה שאנחנו רושמים בנכס, אוקיי? את הערובה שהבנק נתן, לצורך העניין, זה יכול להיות בצורה של הערת אזהרה, זה יכול להיות ברישום בטאבו, זה יכול להיות כל מיני דברים, רישום של משכנתה. זה בעצם אומר שבתוך הרישום של מדינת ישראל, של משרד המשפטים, הבנק רשום כלווה. זאת אומרת שאם אני קניתי דירה ב1,000,000 שקל, סתם לדוגמה, והבנק נתן לי 700,000 שקל, ברישום בטאבו יהיה רשום שיעבוד משכנתה לטובת הבנק ב700,000 שקל. למה עושים את זה? כדי שאם חלילה הבנק יראה שאני לא משלם בזמן את התשלומים שאני חייב לו,
אז הוא יוכל בעצם לפתוח בהליכים ולהפקיע ממני את הנכס. זה בעצם המשמעות של משכנתה. כשאנחנו בעצם מדברים פה על זה שבגלל שהבנק נותן פה הלוואה ארוכת טווח של המון כסף, הוא רוצה לדעת שהוא לא הולך להידפק מהסיפור הזה, הוא לא הולך להפסיד. בדיוק. לכן בעצם כל עוד יש הלוואה, לבנק יש כל מיני זכויות על הנכס עצמו. הוא לא לגמרי הנכס של בעל הדירה. זה לא אמירה שהיא מדויקת, לא. אוקיי, למה? הנכס הוא לחלוטין של בעל הדירה. כל עוד הוא משלם בזמן, הבנק לא יכול לפתוח בהליכים, הוא לא יכול להיות מעורב בשום דבר. כן, כמובן. זאת אומרת, אם אתה עומד בהתחייבויות שלך מול הבנק אין לו שום יכולת לגעת לך בנכס בשום צורה. כן, ברור. וגם כמו שאנחנו מכירים, גם אם לא עומדים בזה, זה עדיין מורכב. וגם אם אתה לא עומד בתשלומים בזמן, אז זה לא שלמחרת בבוקר הבנק יכול להוציא אותך. זאת אומרת, יש בדרך כלל לפחות תקופה של חצי שנה, ברצף, ללא תשלום, אפילו לא חלקי, וגם אז הבנק יהיה מחויב להעביר אותך לדירה אחרת, והוא ינסה לפתור את זה בצורה שכן תשלם. שורה תחתונה, אנחנו בעצם מבינים שזה לא הליך כזה פשוט. הבנק לא בכזאת קלות לוקח את הבית. בכלל לא, אני אפילו אוסיף יותר מזה, הבנק לא מעוניין להפקיע נכסים. הוא לא מעוניין. זה הדבר האחרון שהבנק רוצה. להפקיע נכסים, כלומר לקחת את הנכס חזרה אליו, כי לא עמדו בתשלומים. לממש משכנתה זה דבר שהבנק לא רוצה לעשות, בהגדרה. זה הליך שאם הוא מתחיל בו, אז הוא בפירוש, בוודאות, מכיר בהפסדים שהם ניכרים, יש לו הוצאות משפטיות, יש לו הוצאות שהוא מחויב לספוג בדרך, הוא מחויב לשלם ללווים 1.5 שנה של שכירות. אז בעצם, כאילו, מבחינת, כדי שנבין רגע את ההסתכלות של הבנק, כדי שתשלם. זאת אומרת שהבנק רוצה לקבל את המשכנתה חזרה, זה הכל, זה מה שמעניין אותו. זה מה שמעניין אותו, בדיוק. זה חשוב להבין את זה לפני שאנחנו מתנהלים מולו בכלל. נכון. זה מה שמעניין את הבנק. הבנק רוצה שאתה תעמוד בתשלומים שלך, הוא בביזנס של לתת הלוואות ולקבל על זה ריבית, וזה מה שמעניין אותו. אוקיי, באמת כמו שדיברנו בפרקים קודמים וגם ברשתות על כל הסיפור של ריבית, ושזה העלות של הכסף, וזה בעצם הביזנס של הבנק. הבנק נותן כסף כדי לקבל בתמורה יותר כסף. בסדר? משם מרוויחים את הכסף. אז הסתכלנו מהזווית של המלווה, כלומר מהזווית של הבנק. בואו רגע נסתכל מי הדמות, מי האבטר, הבן אדם שזכאי למשכנתה, כאילו מה הוא צריך? אז קודם כל, אם אנחנו מדברים על מי שצריך משכנתה, זה בדרך כלל אנשים שרוצים לקנות דירה, בסדר? אנשים שיש להם איזשהו הון עצמי מסוים, בסדר? והם רוצים לקנות בית, בדרך כלל הסכום שהם צריכים לצורך רכישת הדירה הוא גבוה בהרבה מהסכום הזמין, ובעצם הם משתמשים במימון בנקאי, לממן את החלק שאין להם. אני אפתח פה גם סוגריים, ואני אגיד שגם אם יש להם, זה לא משתלם. לא, ממש לא, נכון. לא כדאי לקנות בית בלי משכנתה. נכון? גם אם יש להם עכשיו את ה2 מיליון שקל בעצמם, עדיף לקחת משכנתה, שזה אתה כיועץ יודע להגיד, בהתאם לזה כמה מתאים להם לקחת. המימון הבנקאי... אבל כדאי להם לממן חלק לפחות. בדיוק. המימון הבנקאי בעולם המשכנתאות הוא יחסית זול, תלוי תקופות כמובן וכו'. בדרך כלל, אם יש לי כסף זמין למלוא הדירה, אז אני אוכל לקחת משכנתה שנקרא לזה מזערית, נניח 20, 30, 50% מערך הדירה, ואת היתרה בעצם אני אוכל להשקיע במקומות אחרים ולהשיג תשואה גבוהה יותר על הכסף. זאת אומרת, זה דברים שצריך לדון בהם. כן. כמה משכנתה, מה הסכומים, מה ההחזר החודשי שנכון עבורי כלווה, כל הדברים האלה זה דברים שאנחנו... זה חלק מהדברים שאנחנו מכניסים בעצם בתוך עולם התכנון הפיננסי, ועוד המשכנתאות, כאילו, את השיקולים של כל זוג. זה דברים שהולכים יד ביד, זה חלק שהוא מאוד מהותי מהתהליך. אוקיי, ואם אני חוזר רגע לדמות הזאת של הבן אדם שרוצה לקחת את המשכנתה, ואני אומר, כן, אני אתן פה בכוונה שאלה, כאילו, אני יודע את התשובה עליה, אני הייתי רוצה שאתה תענה בשפה שלך, אבל אני המון פעמים מקבל שאלות מאנשים בני 20, בני 21 כזה, ששמעו על דברים שאני מדבר, ואומרים, אוקיי, איפה אני יכול לקנות דירה? ואז אנחנו מדברים ומגלים שהם לא כל כך יכולים לקנות, הם לא יכולים לקבל משכנתה. מה בעצם הכסף, ההון העצמי, מה שנקרא, הכסף שהבן אדם שרוצה משכנתה, צריך להביא איתו לצורך רכישת דירה, כל דירה? אוקיי, אז זאת שאלה נהדרת. אני אדבר רגע על, נקרא לזה, על הרף הבסיסי הסטנדרטי, ואז אני אדבר על מקרים יוצאים דופן, בסדר? הרף המינימלי הסטנדרטי ברמת העיקרון, יש לנו שני פרמטרים מהותיים, שהם go no go לעסקה, מה שנקרא, בסדר? אני חייב לעמוד בשתי פרמטרים. פרמטר ראשון זה יכולת ההחזר שלי, שזה בעצם התשלום החודשי,
והדבר השני הוא אחוזי המימון שלי. זאת אומרת, כמה כסף אני לוקח מהבנק מתוך הכסף, מתוך עלות הדירה. בסדר? אוקיי. כאשר החלק הראשון של יכולת החזר, בגדול, זה שהבנק דורש שההחזר החודשי של המשכנתה לא יעלה על 35% עד 40% גג מההסתכלות החודשית שלי. מה זה אומר? נניח אני מכניס בחודש, סתם דוגמה, 10,000 ש"ח בנטו, ואין לי התחייבויות, אין לי הלוואות קיימות, אין לי שום דבר. זאת ההכנסה הנקייה שלי. הבנק יוכל לתת לי משכנתה שההחזר שלה הוא עד 3,500 שקל. אוקיי, אני שנייה חוזר. אוקיי, אני שנייה חוזר על זה כי דיברנו על זה בפרקים קודמים, על בעצם הבנק מסתכל על כמו שאמרנו עם הסיכונים, הבנק לא רוצה לקחת סיכון שלא יחזירו לו, כמו שאמרנו הדבר שהכי חשוב לבנק שיחזירו לו את הכסף הזה, זה הכסף שלו, כל השאר לא באמת מעניין אותו, ורק עושה לו צרות. אז אם אני רוצה לקחת משכנתה, אני צריך גם שיהיה לי הון עצמי, אמרנו לפחות 25% מהשווי של הנכס, ממחיר הרכישה של הנכס, ובנוסף אני גם צריך להיות מישהו שיש לו תזרים חיובי, שיעמוד בהחזרים של המשכנתה. כשהבנק אומר, תשמע, גם אם עכשיו יש לך הכנסה נקייה, אמרנו, הכנסה נקייה זה ההכנסות פחות ההוצאות, נכון? או שזה כל הכסף שנכנס? מה מעניין את הבנק? אוקיי, אז בואו נעשה רגע סדר. יש את נקרא לזה העולם העסקי ויש את העולם הפרטי. בואו נדבר על הפרטי. אנחנו מדברים על הזוגות. כן. בסדר? אנחנו לא מדברים על עצמאים כרגע. עצמאים זה באמת מה שסריה אמר, שאנחנו מביאים את ההכנסות בניקוי ההוצאות. הרווח זה מה שמשחק, נשים את זה רגע בצד. עכשיו לזוג רגיל או לבחור רגיל, שהוא שכיר, בסדר? הוא מכניס בנטו X. מבחינת הבנק, אלה ההכנסות שהוא מביא בחשבון. אלא אם כן יש לו התחייבויות ארוכות יותר משנה וחצי. זאת אומרת, אם יש לך הלוואת רכב, נניח, הלוואת ליסינג, שהיא לשנתיים, ואתה משלם 1,000 שקל בחודש, מבחינת הבנק, ההכנסות הנטו שלך הם 10,000 פחות 1,000. בעצם, מה שאתה אומר זה שהבנק מסתכל גם כן לטווח הארוך. אם יש לך משהו בקטנה פה חצי שנה, שנה, הוא לא מכניס אותו בחישוב. נכון מאוד. אבל אם עכשיו הוא משהו שהולך להיסחב איתך 5, 10, 15 שנה, אז הבנק אומר, מבחינתי, זה נחשב כהוצאה שהולכת להיות קבועה, והוא מכניס אותה לחישוב. נכון. ואז אתה אומר, מהכסף שנשאר, הבנק בא ואומר, תשמע, לרוב האנשים יש כל מיני הוצאות, ויש לו איזה תחשיב, והוא מוכן, אני חושב שזה גם רגולטורי, אני חושב שהוא חייב להתייחס לזה, נכון? או שזה משתנה בין הבנקים? הוא עושה איזשהו מחשבון, זה לא רגולטורי. אוקיי, זה לא כמו ההון עצמי. נכון, זה יותר בכיוון של הערכת הסיכון של האשראי ברמת הנותן אשראי, זאת אומרת, הבנק עצמו. הערכת הסיכונים שלו. גידור סיכונים שלו. הוא ירצה לשאול כמה אתה משלם שכירות, הוא ירצה לדעת אם אתה חוסך כסף כל חודש, הוא ירצה לדעת כל מיני דברים כאלה. זה לא רגולציה פר אקסלנס, כמו אחוזי המימון, מה שסריה אמר, ויכולת ההחזר של שניהם, זה הבנקים המינימליים. שני הפרמטרים שהרגולטור, בנק ישראל, הכתיב לבנקים. אתם חייבים במינימום לוודא את זה מהלקוחות שלכם, שהם עומדים בתנאי המימון, והם עומדים ביכולת ההחזר. למה? כי אנחנו לא רוצים להגיע למצב שיש אובר מינוף בשוק, שזה עלול להביא לקריסה. סטייל 2008. הסאב פריים בארצות הברית. כן, סאב פריים בארצות הברית. וזה מצד אחד, ברמת המקרו של השוק, ומצד השני הם רוצים לוודא שהלווים עצמם לא לוקחים התחייבות שהיא כבדה מדי עבורם. אוקיי? ולכן אנחנו בעצם מגבילים עד 35% מיכולת ההחזר. אוקיי. בעצם כאילו, אם אתם רוצים לדעת כמה אתם יכולים להחזיר, קחו את הכסף שלכם, תכפילו את זה ב-0.35. כן. זה צריך להיות פחות או יותר. בדיוק. אלא אם כן אין לכם הלוואות, לא משנה. אפשר. אם זה מסתבך, אז... במקרים מסוימים ניתן גם לאשר אולי עד 40%, אבל לא מעבר לזה בוודאות. זה בעצם הלימיט. טוב, אני מניח שזה כשיש מישהו שיש לו הכנסות גבוהות מאוד או משהו כזה. בדיוק, כן. אבל זה חורג מהכלל. זה במקרים מאוד מסוימים, וזה ממש לא אוקיי, על כמה דירות אני יכול לקבל משכנתה בכלל? כאילו, עזוב רגע מינופים. כאילו, באחוזים וזה. משכנתה בכלל. ברמת העיקרון, עד לאסוף ומעבר לו. אין דבר כזה הגבלה. אתה יכול גם לשעבד 15 נכסים. אוקיי, אבל מה כן ההגבלות? בדיוק. כמה כסף תוכל לקבל עבור הנכס. אז אמרנו, על דירה ראשונה, אנחנו מדברים על 25% הון עצמי. כלומר, אפשר לקבל מינוף על ה-75% הנותרים. כמובן, במידה ואתה עומד בכל שאר הפרמטרים שדיברנו עליהם. אבל נניח שכן, המקסימום שאתה יכול לקבל 75% מהבנק. כן. אני כן אגיד, אבל, אני אוסיף על זה איזושהי נקודה, לפעמים אפשר להביא מעבר לזה,
אני אומר את זה בזהירות, כי זה לא מומלץ לרוב האנשים. כלומר, הבנק מותר לו לממן לך 75% מימון, סבבה. זה מהבנק עצמו. לפעמים אפשר להביא כסף נוסף ממקומות אחרים, ולהגיע עד ל-85% מימון, עד ל-90% מימון. יש לזה משמעויות, כמובן, ברמת ההחזרים החודשיים, ברמת הריביות העיקרות. אני כן אזכיר פה את הסיפור הזה של התוכניות של הממשלה, כן, מחיר למשתכן, וזכיתם מחיר למשתכן, אפשר להגיע ל-90%, בתנאי שזה עומד ב-75% מהשווי של הנכס, כלומר יש פער בין המחיר שאתם קונים למחיר של השווי של הנכס. לא ניכנס לזה יותר מדי, אני רק אגיד שגם דרור וגם אני מתמחים גם בסיפור הזה של מחיר למשתכן. רק לאחרונה אנחנו ככה מלווים יותר מזוג אחד על הסיפור הזה של איך לבחור דירה וכמה הם יכולים, וזה סיפור בפני עצמו, אבל במחיר למשתכן באמת יש איזה מחיר למשתכן ודומיו, כן? יש איזה מין טריק כזה שאפשר... יש מקרים יוצאים מן הכלל, שבהיכרות של המערכת הבנקאית ניתן לבצע אפילו מעבר ל-75% מימון, אבל ככלל רחב זה המגבלה. אוקיי, אז אנחנו ככה לפי מה שאני מכיר, 25% הון עצמי דירה ראשונה, דירה שנייה 50%. זה 50%. אלא אם כן, אני עושה מה שנקרא שיפור דיור, אולי אנחנו ניכנס לזה בפרק הבא שהוא קצת יותר מתקדם, שם צריך להביא 30% מינימום, נכון? אפשר להביא 70% משכנתה, נכון. בתנאי שמצהירים על שיפור דיור, ניכנס לזה. דירה חליפית, לא דירה חליפית. כן, זה סיפור קצת יותר מורכב. טוב, אז אנחנו מבינים כאילו למי זה מתאים, ואיך הבנק מסתכל על זה קצת, ואיך אנחנו... אבל מה זה אומר בסוף משכנתה? איך היא נראית? כאילו, כשאתה הולך לבנק עם הזוג, מה הדברים שבסוף הזוג מקבל, מה הוא רואה מולו? אוקיי, זאת שאלה נהדרת. בקצרה, בסדר? בגלל שהמשכנתה זה לא כמו הלוואה רגילה של נניח 100,000 שקל, לתקופה של 7 שנים, שהיא בדרך כלל פשוט בסיס הפריים, יש לך איזושהי ריבית, איזשהו החזר חודשי, ובזה זה נגמר. בעולם המשכנתאות, הדברים קצת יותר מורכבים. יש יותר אפשרויות, נקרא לזה בסוגי ההלוואות. כל הלוואה מתנהגת אחרת. הסיבה שעושים את זה, זה כי בעצם רוצים לבזר סיכונים ולתת איזשהו מגוון, בסדר? שמאפשר לנו כלווים בעצם לבחור איך ההלוואה מתנהגת, כאשר מדברים על המסלול, זאת אומרת איך הקרן מתנהגת, ועל הריבית, איך הריבית מתנהגת. אני מזכיר פה למאזינים שגם דיברנו על זה, קרן זה בעצם הסכום שאותו אני לוקח, הריבית זה התשלום שאני משלם על זה שקיבלתי כסף. נכון, ממש ככה. וכל תשלום במשכנתה כולל בתוכו חלק שאני מחזיר עבור הקרן, וחלק שאני משלם על הסכום שלקחתי. נכון, זה בהלוואת משכנתה קלאסית. נכון. אנחנו לא ניכנס פה לדברים יותר מורכבים, אלא רק למשכנתה הקלאסית, אבל אני גם חשוב לי להגיד פה, להזכיר פה, שבעצם בגלל שכל תשלום של משכנתה הוא חישוב, כאילו במרכאות, מחדש, של כמה ריבית אנחנו צריכים לשלם עבור הכסף שנשאר בקרן, תחילת המשכנתה היא כאילו הכי הרבה ריבית מתוך התשלום, לאט לאט אני קצת נוגס בקרן, בהנחה, אני ככה, גם כן, זה לפרק המתקדם, אבל בהנחה שהקרן שלנו לא עולה ותופחת, נניח שאני כל פעם נוגס, אז כאילו הריבית הולכת וקטנה, ועם הזמן אני לאט לאט בכל ביס נותן כאילו ביס יותר גדול על הקרן. נכון? ופחות את הריבית, כי כל פעם נשאר לי פחות כסף. אני עוטף את זה פה, אנחנו נדבר על זה בפרק המתקדם קצת יותר. אז אני כאילו, אני אכוון אותך, אני הייתי רוצה שנדבר רגע על המבנים, על המבנה של המשכנתה, מבחינת איך זה נראה, כאילו שיש לך את ההחזר חודשי שהתחלנו לדבר עליו עכשיו. לא הייתי נכנס עכשיו ללוח שפיצר מול לוח קרן שווה, אני חושב שזה גם כן מתקדם טיפה. לא נראה לי שיש מקום להתחיל לפרט על המסלולים עצמם. מה שמעניין בסוף את הלווים, זה שיש מרכיבי סיכון והזדמנות במשכנתה, וצריך איש מקצוע, שזה בעצם התפקיד שלי, שמכיר את המושגים, מכיר את המערכת הבנקאית, ויודע גם את התמחור הנכון שלהם. אתה יודע, אני אשאל אותך ככה, כי אני רואה את זה הרבה פעמים, אנשים באים, אנשים שמבינים קצת בפיננסים, אני בעצמי הייתה לי את ההתלבטות הזאת, כאילו היה לי מאוד ברור שאני צריך יועץ משכנתה, כי אני מבין בזה, אבל הרבה אנשים אומרים, אני מתווכח עם הבנק, אני מקבל ריבית יותר טובה. אני אקבל ריבית טובה, למה אני צריך את דרור, או כל יועץ משכנתה אחר? בוא תספר לי כאילו, איך זה מתבטא. אז ככה, דבר ראשון, הריבית זה רק אחד מהפרמטרים שצריך להביא בחשבון. למה בעצם? נניח וקיבלתי ריבית, אחלה, מה יכול להיות הסיכון? ריבית אחלה ביחס למה?
ביחס לחברים שלי. חברים שלי קיבלו ריבית גרועה, אני קיבלתי ריבית טובה. אז זה גם כן שאלה מצוינת. למה? כי יכול להיות שאתה משווה תפוחים לתפוזים בכלל, ואתה לא יודע. למשל, תן לי תפוח לתפוז. למשל, אם אתה משווה מסלול של פריים למול מסלול של קבועה צמודה, בקבועה צמודה, הריבית שתקבל היא סדר גודל של 3%, משהו כזה, שזה אטרקטיבי, נשמע, נכון? כן. ובפריים, גם אם תקבל פריים מינוס, נניח 0.9, שזה יפה מאוד, אתה תקבל 5.1%. שזה נכון להקלטת הפרק. כן, נכון להיום. הריבית הפריים היום היא 6%, פריים מינוס 0.9, 5.1. אז מי הרוויח יותר? לכאורה, מי שהביא את הריבית הנמוכה יותר. אבל הוא שצמוד מדד, הוא לקח על עצמו סיכון של מדד. זוכרים שדיברנו קודם על הקרן שאתה נוגס בה? קיבלתם פה משהו שרוב האנשים לא יודעים. וואלה, אחלה ריבית, אבל הקרן כל פעם גדלה. ואתה כאילו נוגס, נניח אתה מחזיר 2,000 שקל מתוך הקרן, אבל הקרן בכלל התייקרה ב-2,500. אז יוצא שהקרן שלך התייקרה ב-500, ואתה כל פעם מחזיר עוד ריבית, אבל הקרן, איך ראינו, ראינו דוגמה כזאת אצל לקוחה שלך, היה, אני חושב זה היה 250,000 שקל או משהו כזה, אחרי זה 15 שנה היה לה חוב של 320. והיא לא הבינה איך זה הגיוני, כאילו, אני כל הזמן משלמת. חרמה כל חודש כסף, והחוב שלה לא קטן. עכשיו אני רגע אסבר לכם את האוזן. חשוב לי להגיד שהיא לקוחה של דרור אחרי הבעיה, לא לפני הבעיה. אנחנו פתרנו את הבעיה. כן. כן. רק כדי לסבר את האוזן, אם יש אינפלציה שנתית של 3%, שזה יחסית מעט לשנים האחרונות, בסדר? בשנים האחרונות היה לנו 4.5-5% אינפלציה שנתית. אינפלציה זה עליית מחירים למי שזוכר. כן, בדיוק, עליית מדד המחירים לצרכן. טווח היעד של בנק ישראל הוא בין 1-3%, זה אגב, השנתי. כן, שזה אינפלציה בריאה של כלכלה מתפתחת. אבל זה אומר שבוודאות מבחינת היעדים של בנק ישראל, תהיה אינפלציה מסוימת, לפחות. כן. אז נניח שיש אינפלציה של 3%, אם לקחתי 1,000,000 שקל במשכנתה, 1,000,000 שקל צמודי מדד, אני יכול להיות ששילמתי כל חודש כסף, והחוב שלי התייקר ב-30,000 שקל בשנה הזאת. ואז בעצם, מה קורה? זאת אומרת שאני משלם אלפי שקלים כל חודש, והחוב שלי לא קטן. בוא נסביר את זה ככה. נניח וזאת דירה שקניתי כדי למכור אותה בסוף, אני פשוט אצטרך להחזיר יותר כסף לבנק, זה נורא קל להבין את זה. אבל מה קורה אם זו דירה שאני גר בה, ולא מחזרתי את המשכנתה? כן, מחזור משכנתה, אני גם כן פותח סוגריים, מחזור משכנתה, הכוונה היא ללכת ולעשות משכנתה מחודשת כל כמה זמן, לבדוק שהמשכנתה הזאת מתאימה מכל מיני פרמטרים, כל פעם מחדש, כי אפשר לעשות המון משחקים שמייעלים את המשכנתה, מוזילים את ההחזרים, מוזילים את התזרים, לא משנה, כאילו כל הפרמטרים שדרור הזכיר פה קודם, אבל איך נראה בן אדם שלקח משכנתה ל-30 שנה, איך יראו 5 שנים האחרונות שלו אם התייקרה לו הקרן? אז הקרן שלו תגדל, משם גם תשלומי הריבית תגדלו, באופן דרסטי. זאת אומרת, ההחזר כאילו... ההחזר עצמו, הוא לא ירגיש את זה בהתחלה, אבל אחרי 2, 3, 5 שנים, הוא יראה איך גם החוב שלו לא קטן, וגם ההחזר החודשי גדל. למה? כי התקופה שנותרה למשכנתה קטנה, התקצרה, אבל החוב לא קטן. כן, אז אתה צריך לשלם את החוב בפחות תשלומים. אני אתן רגע מספרים, שיהיה קל. נניח והוא לקח, סתם אני אומר, 500,000 שקל, וזה יתייקר במשך השנים, מגיע ל-600,000 שקל, וסתם אני הולך עד הסוף, נשארו לו 5 שנים. צריך להבין את זה, זה 600,000 שקלים, שיחולקו ל5 שנים, כאילו, כפול 12 חודשים. זו התקופה שלו נותרה למשכנתה. והוא יחנק. הוא יחנק, ומה שהוא יעשה זה שהוא יערך את המשכנתה. הוא יערך אותה שוב פעם בעוד 5 שנים, 10 שנים, והוא ממשיך לגלגל את הכדור הזה הלאה. וזה הולך ותופח. הולך ותופח. ואז האשליה הזאת שכאילו יש לך נכס, אתה בטוח, אתה מוריש משהו לילדים, בדיוק הפוך. כן, עכשיו צריך להגיד שזה מה שהצגנו פה זה אירוע קצת קיצוני. זה אירוע קצת קיצוני, כן, כדי שדבר כזה יקרה, צריכה להיות אינפלציה מאוד משמעותית, במשך תקופה מאוד מאוד ארוכה, סיסטמטית, מה שנקרא. בדרך כלל... או מסלול משכנתה מאוד גרוע. כן, נכון. בסדר, ראינו, כאילו... כאלה, בהחלט. לבנק יש קצת אינטרס ללכת על צמודה. מה זה יש לו אינטרס? בגלל זה נותן לך את הריבית האטרקטיבית יותר. כן. ולכן אמרתי לכתחילה, כשאתה אומר לי, קיבלת ריבית טובה יותר, למה אתה משווה? זאת אומרת, ביחס למה? 3% בעיניי, זה יותר יקר מ-5.1% של הפריים. כן, כשאנחנו שומעים 3% זה מדליק לך נורה אדומה, אתה אומר, למה 3%? למה 3%? איך קיבלת 3%? כן. קיבלת 3% כי יש לך הצמדה למדד. חשוב לי להגיד ככה. לקחת לעצמך סיכון גבוה. כן, ברור. הבנק מוכן לתת לך את הסיכון כאילו שלו, כי אתה לוקח סיכון אחר, אבל אני ככה אנסה רגע להכניס את זה לתוך מסגרת, ואני אגיד, אוקיי, אז הפרמטרים שיש לנו, והם בדרך כלל באים אחד על חשבון השני בתוך המשכנתה. כלומר, גובה ההחזר החודשי,
בדרך כלל בא על חשבון יחס ההחזר המלא, כלומר, סתם אני אומר, לקחתי למשל 1,000,000 שקל משכנתה, ובסופו של דבר החזרתי 1,500,000 אחרי 30 שנה, יש לי פה יחס של 1.5. כן. בסדר? כי כמו שאמרתי, 500,000 זה כאילו התשלומים הנוספים. אז הרבה פעמים אנשים רוצים לקבל החזר נמוך, אבל אז זה לא יהיה 1.5, זה יהיה 1.7, 1.8, זה דברים שיכולים להיות דרמטיים ל-30 שנה. בהחלט. כבר פגשנו גם פי 2. נכון. ויותר אפילו. בסוף, כשאנחנו לוקחים משכנתה, ולמעשה זה נכון לכל הלוואה, אבל אצל המשכנתה זה הרבה יותר משמעותי. אנחנו עושים איזון בין הצורך הכלכלי, הכספי, כסף, זאת אומרת, אני רוצה לשלם את המינימום הכרחי לבנק, מצד אחד, לבין האינטרס התזרימי. זאת אומרת, אני רוצה לשלם החזר חודשי, שאני יודע שאני יכול לאפשר אותו לעצמי. זאת אומרת, אם אני לוקח, סתם דוגמה, 100,000 שקל, אוקיי? אם אני פורס אותם ל5 שנים, החזר חודשי שלי יהיה, סתם דוגמה, לא יודע, 3,000 שקל, או 4,000 שקל, שזה סכום שהוא יחסית נמוך. בטווח הארוך אני אשלם, יכול להיות 40,000 שקל כריבית. אם אני לוקח את אותם 100,000 שקל עם אותה ריבית שנתית, בסדר? ואני פורס אותה אך ורק לשנה, אז אני אשלם אולי 10,000 שקל ריבית, אבל אני אשלם כל חודש 8,000 שקל. בדיוק, ההחזר החודשי. ואותו דבר אפשר לעשות לכפולות של 100,000 שקלים ול-30 שנה. עכשיו תשמעו שזה משכנתה של 1,000,000 שקל. אגב, אנחנו נכון להקלטת פרק זה, כבר יש לחשושים בשוק של לפחות שנה, שאנחנו מתקרבים למשכנתאות שיאושרו ל-40 שנה. יש לחשושים. אני מאוד מקווה שלא, הדבר הזה רק יפגע באלוהים. עשיתי כמה פעמים חישובים של הדבר הזה, והמשמעות היא החזר חודשי נמוך אולי ב-200 שקל, משהו שהוא מאוד זניח ולא רלוונטי, אבל בטווח הארוך תשלמו 300,000 שקל יותר, 400,000 שקל יותר. עכשיו תראה, אנחנו כבר עומדים לקראת סיום הפרק. יש לנו הרבה דברים שאפשר לדבר עליהם, ואנחנו נדבר עליהם בפרק הבא. פרק ממש של כאילו מי שנכנס לתהליך של משכנתה, מה הוא צריך להכיר, מה הוא צריך לדעת, ואיפה נכון להכניס כבר את היועץ. רמז, לפני שאתם חושבים על זה כדאי להכניס את היועץ, אבל בוא נבין רגע מה אני יכול לעשות, נניח, ואני מתחיל לחשוב לכיוון הזה. אני מבין שיש לי את הכסף, כמו שדיברנו, אני מבין שיש לי הכנסה בסדר, מה אני כבר יכול לעשות היום, ובזה נסיים, מה אני כבר יכול לעשות היום, כדי שכשאני אבוא לבנק, אני אהיה לקוח שהבנק מסתכל ואומר, בוא זה לקוח פצצה. כאילו, מה אני, איפה, אני בסוף מתייחס, כל הזמן אני חוזר על הביטוי הזה, אחריות פיננסית. אני הולך לעוד דירה להשקעה, או דירה למגורים, מה אני יכול לעשות, איפה האחריות שלי, לשפר את מצבי אל מול הבנק? מה ההמלצות שלך? ככה תן איזה 2-3 טיפים למה לשים לב. שאלה נהדרת. אז הייתי ממליץ ככה, להגיע כשאתם חזקים. דבר ראשון. זאת אומרת, כאשר יש לנו 2 משכורות מסודרות, שיש לי כבר תקופה שאני יודע שאני מכניס כמו שצריך ואני מתנהל טוב, אני הייתי מכין את עצמי לתקופה הזאת. זאת אומרת, הייתי אומר, טוב, אם אני רוצה לקנות דירה, אני אערך לזה כבר מהיום, כי אני יודע, הבנק שהוא בוחן את מסמכי העלובים שלנו, הוא בודק גם את העובר ושב שלנו 3 חודשים אחורה, וגם את תלושי המשכורת. ולכן, אני אעדיף לבוא כשאני חזק. זאת אומרת, אם סתם אני אומר, נגיד עוד מעט תקרב את סוף שנה, ואני יודע שהולכת להיות לי שיחת שכר, אבל אני יודע שבחודשים הקרובים אני מתכוון לקנות דירה לפני השיחה הזאת, יכול להיות שכדאי לבוא לבוס, לשתף אותו שאני מתכוון לקנות דירה, ולהגיד לו, שמה, בוא תן לי את העלה הזאת כבר היום. בהחלט. סתם, כאילו כטיפ. אם יש לי לצורך העניין מענק סוף שנה, שהוא מעוגן בחוזה, והמעסיק מחויב לשלם לי אותו, בסדר? ואני יודע שהוא ישלם לי אותו, אז אני יכול להגיד לו, תשמע, אני לקראת רכישת דירה, תקדים לי את המענק. למה? כי זה יגדיל לי את ההכנסות שלי באותה... זאת אומרת, גם אם אני אבוא עכשיו לבנק ואני אראה לו שיש לי, אני אמור לקבל את זה. הבנק לא מתייחס, לא מעניין אותו. לא קיבלת את זה, הוא לא רואה את זה. הוא רוצה לראות מה קיבלת בפועל, כן. לא סיפורים. לא סיפורים. אוקיי. זה סתם דוגמה למשהו שאפשר לעשות. זה משהו שמגדיל לנו בדיוק, שמגדיל לנו... ולכן אמרתי שכדאי לקחת יועץ משכנתאות כבר מהרגע שאתה חושב על הכיוון. כי הוא יכול לזרוק לך את הרעיון הזה כבר. ברגע שאנחנו יודעים שאנחנו לקראת עסקה, אנחנו יודעים להעריך בהתאם, לתת את כל הדגשים, ולבוא מוכנים לבנק. שזה דבר שהוא מאוד מאוד חשוב. בטח ובטח, אם יש כל מיני שינויים שאנחנו רוצים לעשות. זאת אומרת, אם אני רוצה לעזוב את מקום העבודה שלי, רגע, זה הזמן הנכון? או שאני ארצה אולי למשוך את זה רגע, קודם כל לאשר את המשכנתה. אולי אשתי צפויה להגיע לחופשת לידה, אולי צפויה לחזור מחופשת לידה. מתי, איך, כמה, יש דברים ששווה רגע לראות. אוקיי? יכול להיות שיש לי בעיה עם התזרים, אבל אני כן יכול להביא ערבים. האם נכון להכניס אותם או לא נכון להכניס אותם?
הערבים אתה כבר פותח פה נושא אחר. הערבים זה תחום שהוא בפני עצמו, שהוא יכול לאפשר להמון המון זוגות. תשמע, אני אגיד לך ככה, אנחנו חייבים לסיים, וכמו שאתם מבינים, יש פה אין סוף נושאים שאפשר לדבר עליהם, ואני חושב שזה מוביל לפחות פרק אחד קדימה, שכבר נוכל לעשות פה על משכנתה, ואולי אפילו נצליח להקיף כמעט את כל מה שיש לדבר. יש המון מה לדבר, תחום סופר מורכב, בהחלט, תזמין אותי שוב ואני אבוא. יופי, אתה יודע שאתה תמיד מוזמן. אז חבר'ה, אני אגיד לכולכם, אם אתם מכירים חבר, חברה, אויב או אויבת, שהפרק הזה יכול לעשות להם טוב בכיס, אז שתפו אותם, דרגו את הפודקאסט, תעקבו, תלחצו על הפעמון, תעקבו ברשתות. אני גם אשים בפרקים האלה קישור לפרופיל של דרור כהן זאדה. וזהו, דרור, כמו תמיד תענוג, איזה כיף. וניפגש גם בפרקים הבאים. תודה שהירחת אותי פה, שריה. באהבה. בהצלחה רבה. ביי ביי. ביי.